שלום, שמי איססרר קלופסלה ואני אומן חיקויים. שנים רבות אני עובד קשה מאוד על הדמות אבא קריר והגעתי לשלמות. עבודה קשה, ככה אני אומר תמיד, מביאה לשלמות. אני עכשיו למדתי את הדמות אבא קריר לפרוטרוטריה, ועכשיו שאני מדבר, אנשים בכלל לא ידעו אם זה אבא קריר או שזה החקיין. עד כדי כך שלמות. בנוסף על כך, אשתי כפרה עליה, איפרה אותי 5 שעות כדי להסב לי צורה של אבא קריר, כדי לגרום לי לראות כמו אבא קריר. עכשיו הגענו לכך שאני בטוח שאנשים יושבים בבית ואומרים, זה בטח אבא קריר בעצמו עושה פה קונצים מול המצלמה ומשחק אותה כאילו זה חיקוי. עד כדי כך החיקוי מושלם. אם אני אשלח את הסרטון הזה לאימא של אבא קריר, סבתא קריר, היא בעצמה לא תדע להבדיל אם זה חיקוי או שזה הבן שלה באמת. אני אומן החיקויים הכי טוב בעולם, וזה החיקוי הכי טוב בעולם.